אהלן חברים, ערן מהסדנה לעבודות גבס. בפרק הזה, איך מנקים רולר בדקה, עם חומרים שיש כמעט לכל אחד, בכל סביבה, אתם יכולים למצוא את זה, ולהכין את המתקן הזה שאני אראה לכם כבר, איך מנקים מברשת בצורה נכונה, ואיך דואגים לה. והמתקן 7 ב-1, היום אתם תראו איך עם הקשת הזאת אני מנקה את העודפים מהרולר לפני שאנחנו עושים לו את השטיפה. אז סרטון קצר, יחסית מהיר, אנחנו מתחילים. ניקוי רולרים. שלב ראשון אנחנו צריכים לחתוך פלסטיק. מיד אני אראה לכם, אבל אני משתמש בדרמל. אני אוציא את המקדח ונכניס לנו דיסק קטן. מיד יש לנו דיסקית ונחבר את זה לחשמל. הכל עובד. שלב הבא, לוקחים פח ריק, צינור 4 צול, נקים אותו במרכז ונסמן סיימנו, התקנו את 4 צול בתוך המכסה, חריץ להתזת מים, פח ישן גדול, ועוד מעט אנחנו ניקח את הרולר, נלכלך אותו בצבע ונדמה אותו מיד אחרי צביעה. איך אנחנו עושים שטיפה מהירה מאוד. לפני כן, אם אתם ממשיכים לצבוע היום למחרת, אתם רק באמצע, אתם לא עושים לו שטיפה, אתם לוקחים ניילון נצמד, עוטפים פשוט את הרולר טוב טוב טוב, ויום למחרת קוראים אותו וממשיכים לצבוע מאותה נקודה, או אם אין לכם ניילון נצמד, סתם שקית של סופר, עוטפים, מסובבים פה טוב טוב, ויום למחרת אתם ממשיכים מאותה נקודה בדיוק, בלי לשטוף אותו. השטיפה מתבצעת רק בסוף. אז נשים את הדברים בצד, ואני אעשה לכם את הצילום הזה ברצף, בלי הפסקות. בואו נתחיל. יש לי פה מגש שעטפתי אותו בשקית ניילון כבר. נשים לו את יש לנו פה מסננת כבר, אני שופך לתוך המסננת. המסננת לשטוף מיד לאחר זה, לאחר הסינון, כי אם זה מתייבש אתם לא יכולים אחרי זה לנקות אותם, כמעט בלתי אפשרי. הרולר שלנו נכנס לתוך המים. אוקיי,
אחד בשבע. עם 1/7 אנחנו מסירים את העודפים, על מנת שהשטיפה שלנו תהיה פחות. תראו כמה צבע יצא רק והרולר שלנו עדיין ספוג בהמון צבע. מכניסים אותו לתוך ה4 צול. עשיתי לו כאן איזה חריץ קטן. שימו לב עכשיו מה שמתבצע. אני בוחר בזרם הכי חזק. אפשר גם צינור בלי אקדח, פשוט עם האצבע להפוך את זה לזרם. הדבר היחידי שנשאר לנו לעשות זה לכוון עם היד, שהרולר לא ייגע בדפנות, בשביל שהוא יוכל להסתובב. וככה זה הולך. שמתי לי את שטיח הפה לפה, אז הוא מגן על הרץ פה. שטוף טיפה. שימו לב, הרולר כמו חדש. ממש כמו חדש. ומה שנשאר עכשיו, הוא אפילו כמעט יבש. הכי חשוב זה להסיר אותו, שהעודפים שיש לנו בתוך הגוף של הרולר, יש פה עודפים של צבע, לא יטפטפו, ואז זה מקשיח לנו את הדפנות. אז אפשר אפילו עכשיו לתת לו עוד כמה שפיצים רק על הדפנות, וזה נגמר הסיפור. ולהניח אותו לייבוש מחוץ להניח אותו לייבוש מחוץ בית רולר נקרא לזה. סך הכל תראו כמה מים יש פה. אולי 2 ליטר מים. אולי. אז חסכנו מים, חסכנו זמן, וניקינו אותו בצורה. אני אשאיר את זה בחוץ. אני אשאיר את זה. כל מה שיש לנו, כל מה שאתם רואים פה, יש לכל אחד. אפשר למצוא את זה בחצרות, באתרי בנייה. איך אנחנו מנקים מברשת? מברשת שאתם גמרתם לצבוע איתה, אנחנו ננקה אותה במים. נסיר את הצבע וניקח את המברשת הכי קשיחה שיש לכם. אני אפילו משתמש בסיבי פלדה. מצמיד את זה לדופן ופשוט מסרק. מספיק פעם אחת לעשות את זה. מהסיבה הפשוטה שהעודפים מתקשים לנו קודם בשערות החיצוניות. גם את המברשת הזאת אפשר להניח לייבוש בצד. אגב, מברשת אחרי שאתם משתמשים בה, אם היא קשיחה לכם מעט, אתם יכולים לשים אותה במים עם מרכך כביסה, וזה פשוט הופך להיות כמו חדש ואפילו יותר. זהו. אפשר לקחת את המים, לשפוך אותם בפינה יותר מתאימה מאשר בחצר הבית או בכיורים כמו שנוהגים לעשות לצערי. אז טוב חברים, זהו, נגמר, ראיתם, הרולר נקי, לא נגענו. 2 ליטר מים, חיסכון אדיר בזמן, פחות מדקה, ושומרים על הסביבה, לא מלכלכים את כל הבית, לא את הכיורים, לא את הזה. זהו, אהבתם? תירשמו לערוץ, תנו לייק, סרטונים נוספים יעלו. תודה לכם ולהתראות.